אם זה ימשיך חודש, מה אני אגיד לך, יותר מחצי מהפליטים נשאר בלי בית, נהיה הומלס. לך לפחות יש לך את ה... אתה בתוך המדינה שלך, המדינה שלך יכולה לדאוג לך, למה יש לה כסף את המדינה? זה הדבר ראשון, עם. אבל אנחנו לא חלק מהם, לא נחשבים שום דבר, אז מי אמור לפחד יותר? אנחנו. ישראלים, אני רואה בסופרים, קונים אוכל, כמיות. אנחנו לא יכולים לקנות כמיות. אחד, אין לנו מספיק כסף, אם יכולים לקנות לשלושה חודשים. אנחנו עובדים מחודש לחודש. הקהילה אין לה דרך לחסוך. אז זה אומר עכשיו, יפסיקו לעבוד ואין להם כסף ליום הזה. היי, אוואט, הייתה אצלנו אתמול בשימוע לפני פיטורים בגלל צמצומים. החלטנו לסיים את העסקתך בחברה. עם מכתב זה, עלייך לגשת לשירות התעסוקה באזור מגורייך. הם ינחו אותך לגבי המשך התהליך מול ביטוח לאומי. זה לא רלוונטי. אז זהו, כשאתה מבקש מקלט כאן בישראל, או בכינוי השני שלך מסתנן, מערכות התמיכה של המדינה לא יעזרו לך במיוחד. הפליטים אינם זכאים לביטוח לאומי, לא לקצבאות, ובעצם עכשיו, כשאין לך עבודה, מצוקתך הכלכלית מדגישה שוב את המעמד שלך בחברה. בגלל המעמד שלהם הם לא זכאים לדמי אבטלה, גם אם מוציאים אותם לחופשת, חופשה ללא תשלום וגם אם מפטרים אותם. מערכות התמיכה שלהם מאוד מוגבלות, רובם פה חסרי עורף משפחתי, שירותי הרווחה שנגישים להם מאוד מאוד בסיסיים. ברגע שהם מאבדים את מקום העבודה, הם מאבדים גם את ביטוח הבריאות שלהם, ואנחנו מאוד חוששות מה הולך לקרות ביום אחרי. אין לי כסף לקנות את האוכל, לשלם לדירה בחודש הבא. הם מאוד מפחדים, וזה מה שהם אומרים, זה מה שהם מספרים. אנחנו רואים את המצב גם, אני גם בתור הקהילה, מפחד אותו דבר, ככה. קיבלנו הרבה מאוד פניות מאנשים שקיבלו מכתבי יציאה לחופשה ללא תשלום, חלק גם לפיטורים של ממש. מלא אנשים אומרים לי מה לעשות, מייקל, מה אפשר לעשות, לאן ללכת, למי לדבר, לאן לפנות. הם חושבים כי קבלובית פותרת את הבעיה, אבל קבלובית זה לא על יד ביד שלה, זה מעל. ואין לנו גם תשובה. חשוב לציין שמשרד הרווחה תוקצב לבעצם מתן שירותים למבקשי מקלט, ובכל הידוע לנו בעצם התקציב לא נוצל במלואו. המוסר היהודי הוא לגרש את המסתננים. אם הייתם יודעים איך נראים חייהם של תושבי דרום תל אביב, ובעיקר תושבות דרום תל אביב. הממשלה עד לא מזמן התכוונה לגרש את מבקשי המקלט. בין השאר כדי לסייע לתושבי דרום תל אביב. אך במידה והיא תפקיר ותתעלם מהפליטים במשבר הקורונה, המצב עלול לפגוע במרקם החיים שבין מבקשי המקלט לתושבי דרום תל אביב. אנחנו צופים לעלייה במספר דרי רחוב, ואנחנו צופים שמשפחות לא יוכלו בעצם להמשיך להחזיק בדירות שלהם. עלייה במספר אנשים שמדרדרים לרצף הזנות כדי להצליח לכלכל את עצמם. כל הדברים האלה בסופו של דבר ישפיעו גם על המרחב הכללי של תושבי דרום תל אביב שחיים כאן באזור. מבקשי המקלט היו צמאים למידע. הוא לקח יותר מדי זמן עד שמשרד הבריאות טרח להנגישו בשפתם. גם לקח זמן עד שהם הבינו בכלל מה קורה, כלומר כל המידע על המשבר, על הצורך להגן על עצמך, ביטול בתי הספר, בא להם יותר בהפתעה מאשר לישראלים שאולי היו יותר מחוברים לחדשות. סלאם, אב ישראל, לתרכבו סדת הניתת. יש כל מיני ארגונים שמנסות לעזור להם, להסביר להם, אבל זה עדיין לא מספיק. משרד הבריאות היה אמור לקחת אחריות נראה לי לזה, לדאוג. שכן נדע איך להתמודד איתה ואיך לשמור את עצמנו, כי המחלה הזאת היא לא מפליאה בין פליט לישראלי. הם יותר מודעים היום. נכנסו אליי כמה אנשים היום שיש להם אלכוהול ג'ל בתיק, בדיוק כמו לכולנו, הם יודעים לשטוף ידיים. מזה 3 שנים ש-20% מהמשכורת החודשית של כל מבקש מקלט מופקד בקרן פיקדון. הכסף, יחד עם 16% שמפריש המעסיק כביטוי לביטוח פנסיוני ופיצויים, נועד לשמש תמריץ עבור מבקש המקלט לעזוב את ישראל. אז הוא אמור לקבל את כל הכסף שנחסך עבורו. למי יתנו לי לכסף הזה? לי?
פורום ארגונים המסייעים לפליטים פנו בבקשה דחופה לשר האוצר, שר הפנים ושר העבודה במטרה שישחררו את כספי הפיקדון בעת חירום זו כחלופה לדמי אבטלה אותה מקבלים הישראלים הזכאים. לטענתם, בשנת 2019 הופקדו מעל ל-166 מיליון ש"ח לקופה זו, וכרגע הפנייה נמצאת בדיונים. יש לנו כסף, כסף שלנו, כאילו בפיקדון. שיתנו לנו זה, שלמה הכסף שלנו בחשבון שלהם. זה לא הזמן עכשיו לשחק עם הפוליטיקה, זה עכשיו מצב של חירום, של בן אדם, משפחה של ילדים שאין להם מה לאכול, ואני מבקש, הממשלה שישתחרר את הכסף הזה, שזה כסף שלהם, אם לא מבקשים כסף מהממשלה? כן, אני מפחד, כי אני גם חלק מהקהילה שלי, אני חי מיד לפה, כי יש לי 3 ילדים בבית. אם אני אחזור חלילה, יפסיק לעבוד, אין לי לאן ללכת. בעל השכיר, בעל הדירה שלי, הוציא אותי למחרת. יש אנשים מאוד עניים באוכלוסייה הזו, ואני מאמינה שלפחות בהתחלה הקהילה מאוד תתמוך אחד בשני כמו שהם רגילים לעשות. המטרה שאנחנו פה עכשיו כאילו לראות מה הכי חירום ואיך לעזור, אם זה להביא אוכל, לא יודע אם יהיה כסף, אבל למצוא פתרון איך להביא את האוכל אצלנו. למשל, אחותי בבית, היא שומרת את הילדה של חברה שלה. אני גם אשמור ילדה אחד ממחר. צריך לעזור אחד לשני, זה תרבות שלנו אחד, ואין לנו מה לעשות, אין לנו משפחה פה. בפורים האחרון הופתעתי איך הרחובות כל כך צפופים למרות האזהרות הברורות וההנחיות שלא להצטופף. רוב מי שראיינתי ברחוב נקטו בגישת לא צריך להיכנס לפאניקה. היו לנו אז רק 80 מקרים בארץ, אבל כבר החלה מגמה של קפיצה יומית במספר הנדבקים. ובמקום לנסות לעצור את ההתפשטות כאן בחיתוליה, השתמשנו בפורים כתירוץ. מהשקית הזאתי, ואני, אין אף אחד בשדרות רוטשילד, פינת נחלת בנימין, לפני ממש כמה ימים בפורים, היו פה עשרות אלפי אנשים. כמו שאתם יכולים לראות, יש פה הרבה מאוד אנשים, הם לא ממש מתרגשים מהעניין של הקורונה, הם מצטופפים ונהנים. השאלה האם הזלזול הזה הוא זלזול שיעלה לנו אחר כך ביוקר. אין לי איזה פחד, לא כרגע. אין קורונה. זה כמו שפעת, אז מה זה משנה? חולה פה, חולה שם, נראה לי עשו מזה היסטריה. אם אתם הייתם יודעים בוודאות שלא יודעת, הסיבה שאתם הולכים או לאן שאתם הולכים, מסתובבים פה עכשיו 5-6 חולי קורונה, זה היה משפיע עליכם? ממש לא. לי לא אכפת. היינו הולכות הביתה. נעשה שמח כי הקורונה לא תעצור אותנו. אני מאמין שאנשים פה יש להם אחריות. מי שנדבק, אני אומר מישהו יהיה בבידוד, הוא לא יצא להדביק אף אחד. אז אני יכול להסתובב פה רגוע. זה שפעת עם יחסי ציבור, זה הכל. איך מישהו אמר בפייסבוק, יש יותר נהרגים בתאונות דרכים. ואני הגעתי למסקנה שפחד זה תמיד ממשהו שיקרה בעתיד, ואני באדם שחי את ההווה. אז הכל בסדר עכשיו. להיכנס לבידוד? ברור שאני אכנס. אולי חלק מעגלים פינות? יש מצב. מאוד ישראלי לעשות את זה. אז אני לא בהיסטריה, אתמול חגגתי והיום אני חוגגת. גם אם נדאג או לא נדאג, הדברים יקרו. אז אין מה לדאוג. קורונה בעצר! יאללה קילו בעצר קורונה, הלו! אנחנו יודעים שמי שיפגע ראשון זה העניים. העניים יקבלו את המכות הראשונות, לא אין תרופות, אין עזרה, אין אוכל, אין חדרים לגור. אבל הבאים בתור זה הזרים שיפגעו וגם לא יספרו את זה לממשלה. עד שיפיצו את זה בכל המדינה. למה זרים מפחדים לגשת לרשויות? אנחנו באים להסתובב, אנחנו לא מפחדים מהקורונה. הקורונה צריכה לפחד מאיתנו.
אנחנו עדיין צעירות וזה, אנחנו נתמודד עם הקורונה, גם אם היא תגיע. אני בטוחה שיש פה אנשים שצריכים להיות בבידוד. אני באמת מפחדת. אבל זה לא, חייב את השגרה הזאת, חייב לצאת החוצה. תחבורה ציבורית אני לא לוקחת. אני חייבת לנסוע בתחבורה ציבורית. אתה בא לשוק הכרמל למי שהיה לו אומץ לצאת מהבית ושואל אותם מפחד? נראה לך הגיוני? שאל את מי שבבית, הוא יגיד לך שהוא מפחד. זה שוק הכרמל אח שלי, זה ארץ ישראל, אין קורונה ואין כלום, סתם מדברים. סתם מספרים סיפורים, אנחנו בארץ הקודש. We shouldn't be letting corona control us. We have to control corona. Bring it on. I'm ready. אני מכונה. כל יום באנו אליו הביתה, הבאנו לו קניות. זה היה ימים ממש לא פחדתם לבוא אליו הביתה? לא, הם באו עם חברי אמת. דבר ראשון, חבר זה חבר. דבר שני, מי אמר שהוא נדבק? פרה. מסתבר שלא. והאמת, היום הוא רק קצת היה לו אפצ'י. למה היית בבידוד? חזרתי מאיטליה, מסכים? אלפי אנשים. משקרת לעצמי בשביל לצאת בפורים, כן. ככה זה הישראלים. הייתי במסיבה של 5,000. מספיק זה פורים עצוב, איך אפשר לשבת בבית בפורים? זה פורים. בבועה תל אביבית, את אף אחד זה לא באמת מעניין. כאילו, אתמול היה פה הרבה יותר אנשים ברמה של ממש ללכת אחד מהשני, קלסטרופובי, ואנשים פשוט לא עניין אותם בשיט. גם אני הייתי שם. אני חושבת שזה פשוט הדחקה, לא רוצים להאמין שזה פה בארץ. קודם כל יש לי פה את המסכה. לא פוחד להידבק מקורונה מאף אחד. ופורים, באנו לשמוח, באנו ליהנות. מה, לא נחיה? הקורונה תישאר בבית, ואנחנו פה ברוטשילד. בוא נגיד שיש בי פחד, אבל אני מנסה לא לחשוב על זה. הרגע יצאנו ממסיבה צפופה, קרוב ל-200 איש. צפופים. לא, אני חושבת שאנשים מה זה מגזימים, כאילו. כאילו לא צריך לעצור את החיים בגלל זה, ופורים זה חג שנראה לי שצריך לחגוג. Are you afraid of corona? Not afraid. אנחנו אופטימיים, אנחנו אופטימיים, הכל בסדר, זה יעבור. סמוך, סמוך. קורונה זה סתם, זה סתם. אני לא מאמין לזה. אנשים חולי קורונה. לא, הייתי מתרחקת. היית במסיבה עם הרבה אנשים? כן. את חושבת שחלק מהם יכול להיות שהיו בבידוד ולא נשארו בבית? יש מצב, כן. זה לא מפחיד אותך? מפחיד, אבל נקווה שלא נדבקתי. אני חושב שבגלל היותנו ישראלים חרדתיים, אנחנו לקחנו את נושא הקורונה בצורה שהיא קצת יותר מדי פרנואידית. וכמו שאתם רואים, אנשים פה מבלים עדיין. העיר עמוסה, העיר שוקקת, ואנחנו נהנים. אנחנו נהנים. העיר עמוסה, העיר שוקקת, ואנחנו נהנים. אופק. אחי. תגיד, אתה יודע כמה הפסדת בפנסיה? לא, למה? מה זאת אומרת, אתה לא יודע, עם המשבר הקורונה, כל הבורסות צנחו. וואלה, בכלל לא חשבתי על זה. גם הפנסיה שלך מושקעת בשוק ההון, וכולם הפסידו מלא כסף. בוא אני אראה לך, בוא. כנס לאתר של הפנסיה. ריכוז נתונים קצת למטה. היה לך את הסכום הזה, וירדו לך כמעט 10% בפחות משלושה חודשים מהפנסיה שלך. וואי. תורף, אחי, זה פשוט תורף, וזה הכל בגלל משבר הקורונה, כאילו. קרנות כלליות. פה זה? יו, סתכלי, הפסדת 13.5% בפנסיה מתחילת השנה. מדהים. קבל, עדי, מתחילת השנה הפסדת 10.5% בפנסיות שלך בגלל משבר הקורונה. מה, אז גם אני הפסדתי. מה אני עושה עם זה? אז אני הלכתי לדבר עם כמה מומחים. צריך גם להבין שאירוע כזה, כמו שאנחנו חווים בימים אלה, זה אירוע של פעם בעשרות שנים, אם לא יותר. ישראל והעולם כולם, ניתן מספר עגול, מחר הוא כבר יכול להשתנות, 30%. 30% מהחלק המנייתי שהיה לנו, תחילת ינואר 2020 נעלם. על כל 10 שקלים, 3 כבר אינם. האם אתה רואה תנועה מסוימת של אנשים שפודים יותר את קרנות ההשתלמות שלהם מפעם? היה מעבר בה. שבועיים, שלושה האחרונים, לעבור מקרנות פנסיה ממסלולים כלליים, מה שנקרא, שזה בדרך כלל עד 40% מניות, למסלולים סולידיים מאוד. בכספי הפנסיה עוד אין משיכות. בין השאר כי חוץ מההיסטריה עוד לא הגיעה סיבה. זאת אומרת, זה קצר מדי, אף אחד עוד לא במצב שנגמר לו הכסף. בכל מה שקשור לחסכונות יותר קצרי טווח, כולל קרנות השתלמות, כבר יש משיכות חד משמעיות, אנשים מעדיפים את הכסף קרוב לבית, הנפגעים הגדולים מהמשבר הזה הם המבוגרים,
שספגו הפסדים אדירים בפנסיות שלהם, אולי גם פותרו מהעבודה, ועכשיו צריכים לצאת לפנסיה מוקדמת. אנשים מבוגרים שצריכים השנה לשחרר את קרן הפנסיה או את קופות הגמל שלהם, שפתאום יש להם הרבה פחות. והם הנפגעים המשמעותיים מהמפולת הזאת בבורסה. אז בואו נדמיין לעצמנו רגע סיפור פשוט. עם בן אדם שיש לו כמיליון שקל בקרן הפנסיה, ואם הוא היה יוצא לפנסיה בינואר, הוא היה מקבל קצבה של 5,000 שקל. ואם עכשיו הוא נאלץ לצאת לפנסיה במאי, הוא יצא עם קצבה של 4,000 שקל, ולזה אין תיקון. ואיך המדינה יכולה לפתור את זה? קודם כל אפשר לדבר על הרגולטור שיכל להתערב ולא התערב, אבל אם המערכת רוצה להתערב, אולי אפילו הלוואות, גישור לתקופה הזאת, כדי שמי שיצא לפנסיה עכשיו, יהיה לו זמן, כמה חודשים לפחות, ליהנות מהעלייה שתגיע, ולא יישאר תקוע בדיוק בתחתית של הפיילה. ויש פה כלל ברזל שאנשים צריכים לדעת אותו. ככל שהזמן שבו אתה צריך את הכסף מתקרב, ככה אתה צריך לעבור להשקעות יותר ויותר סולידיות. בתחילת שנות ה-2000, בנימין נתניהו, שר האוצר, החליט שהפנסיות של כולנו יהיו מושקעות בשוק ההון. 30% מהפנסיות שלנו מובטח, כלומר, מושקע באגרות חוב ממשלתיות, שלא מניבות שום תשואה, אלא אך ורק שומרות לנו על הכסף, ו-70% הנותרים מושקעים בשוק ההון, בעיקר במניות וגם קצת בנדלן. בעשר השנים האחרונות, יחד עם העליות של שוק ההון, גם אנחנו נהננו מרווחים מצוינים, מה שאומר שזו החלטה טובה, אבל מאז חודש מרץ, הבורסות בעולם ירדו בשיעור של כ-30%, מה שגרם להפסדים אדירים לכולנו. אז מה המומחים ממליצים לנו לעשות עכשיו? בגדול, לא לגעת. בטח לא להעביר את זה לאפיקים יותר סולידיים, בהנחה שאתה משקיע לטווח ארוך. המוצא האחרון זה לפדות את ההשקעות, כן. להוריד רמת סיכון במסלול, זה אומר שנפספס את העליות אם אנחנו צעירים. למשוך את הכסף, אם אנחנו לא חייבים אותו, זה אומר שנפספס את העליות כשהם יגיעו. ואולי איזה טיפ או עצה למובטל הטרי? המובטל הטרי, צריך לזכור שבמשך 5 החודשים הראשונים, קרן הפנסיה שומרת לו על הזכויות. כעבור 5 חודשים, הזכויות הפנסיוניות שלו נפלות. שווה לו בעוד 5 חודשים להשקיע את 100 או 200 שקלים בחודש, גם אם זה 100 או 200 שקלים יקרים מפז, כדי לשמר את הזכויות האלה. זה כן הזדמנות, כשאנחנו מרגישים רגועים, לבדוק את כל הדברים שלא בדקנו לפני חודש וחודשיים, את הדמי ניהול, ולהסתכל על הטווח הארוך, לזכור שרובנו, נכון להרגע, הפסדנו כסף שלא עבדנו בשבילו. הבורסה עבדה בשבילו שנה שעברה, והבורסה אוכלת לנו אותו עכשיו. ככה נראה היום אחד מ-13 הסניפים של עמותת ידיד, שבמקביל לקידום חקיקה ושינוי מדיניות ממשלתית בתחום הרווחה, סייעה גם לאלפי אזרחים למצות את זכויותיהם ולהשיג את מה שמגיע להם מהמדינה. כאן ישבה מנהלת, מרכזת, המתנדבים. העמותה סייעה בקבלת דיור ציבורי, קצבאות נכות, ליווי משפטי ועוד. היום העמותה נמצאת בהליך של פירוק בשל משבר כלכלי אליו היא נקלעה. והשאלה מי יסייע אתה למאות פונים מדי חודש נשארת פתוחה. כמה הם הודיעו לנו שהם מפנים, או שהוציאו... אז הוציאו לכם את הדברים החוצה? כן. מתקשרים אליי פונים, עדיין מבקשים ממני עזרה. אין לי איך לעזור להם, אנחנו מפוטרות. הרבה פונים, אין להם אלטרנטיבה, אין תחליף לידיד, אין תחליף אמיתי. דור עבר תאונה קשה ולמד על בשרו, שללא ייצוג משפטי ומקצועי, הוא לא ישיג את הזכויות שמגיעות לו. בגיל 45, עברתי תאונת אופנוע קשה, עברתי פגיעת ראש, ומאז השתנו לי החיים. והגשתי טפסים מביטוח לאומי לוועדה, ושלא בפניי קבעו שבעצם דחו אותי. פניתי מספר פעמים באופן עצמאי, וגם נדחיתי, והייתה לי מכרה, עורכת דין, שהיא החליטה לעזור לי בפרו בונו, כי ידעה שאין לי כסף. היא אמרה לי גם, תראה, גם כתוב תביעה. תביעה לאחוזי נכות. תביעה זה כבר המילה, היא מילה שהיא בז'רגון המשפטי.
ולכן נדרש עורך דין. לבד כשניסיתי, לקח לי 5 שנים, ועם עורך הדין זה פשוט לקח שבועיים. קיבלתי נכות, אי כושר, 100% לצמיתות. הסיפור של דור לא נשמע לנו חריג, כי התרגלנו לכך שכדי להשיג את מה שמגיע לנו, אנו חייבים להיאבק במערכת ואף להפעיל עורכי דין וארגוני סיוע. ממשלת ישראל לא דואגת לתת לנו את מה שאותה כנסת קבעה שצריך לתת לנו. היא הפריטה את הדאגה לאזרחים לארגוני שינוי חברתי ועמותות, ואני לא צריך לחפש מה מגיע לי. משום מה, ממשלת ישראל אחראית רק למצות את החובות, לקחת מאיתנו מה שהכנסת אמרה שאפשר לקחת מאיתנו. בפועל, כאשר מגיע מצב שהם צריכים לתת משהו, הם מתבלבלים, הם פתאום שוכחים שהם מכירים את המסלול הזה, אבל רק הפוך, בלקחת, לתת קשה להם. אנחנו יודעים שבלא מעט תוכניות רווחה, ביטחון סוציאלי, מיצוי הזכות הוא לא מלא. זאת אומרת שיש לא מעט אנשים שלא מקבלים את הזכויות שלהם. מה שמצאנו שיש קצבאות שיש מיצוי מלא. קצבאות סקנה, קצבאות ילדים, 99% מהאנשים שזכאים לקבל את הקצבה ממצים. הקצבאות שבהן יש אי מיצוי גדול יותר, לפי המחקרים שערכנו, הן קצבאות כמו דמי אבטלה, שההערכה היא שבערך 11% מהאוכלוסייה שזכאית לא מקבלת את הקצבה, והקצבה הבעייתית ביותר אלה קצבאות קיום, מה שנקרא הבטחת הכנסה אצלהם. הערכה היא שבין שליש לבין מחצית מאנשים שזכאים לקבל הבטחת הכנסה לא מממשים את הזכויות שלהם. זה אומר בעצם שהאוכלוסייה החלשה ביותר, עם ההכנסות הכי נמוכות, הם לא מקבלים את הקצבה שאמורה לאפשר להם להגיע לרמת חיים מינימלית לכל היותר. מסע התלאות של דור נמשך גם כשניסה למצות את זכויותיו בקבלת דיור ציבורי. הפעם החליט לפנות לעמותת ידיד. לא הבנתי למה הם דוחים אותי ולמה אני לא בעצם זכאי, כי לפי כל הקריטריונים אני כן אמור להיות, וכל הזמן דוחים אותי, משרד השיקום. עד שהגעתי לידיד בעצם, ודיברנו על המצב שלי, שבעצם אין לי איפה לגור, ואני מנסה כמה שנים הדיור ציבורי, ואז התחלנו איזשהו תהליך. והם דחו אותנו. זה היה ברור, היא אמרה. זה מסלול של דחיות, עד שהיא מגיעה למצב של תביעה בעצם מנהלית. בעמותת ידיד היו, לדעתי, סדר גודל של 50 עובדים, רכזות, מנהלות, הרבה מאוד מתנדבים. אנשים שעבדו בביטוח לאומי קודם, וממש מכירים את הבירוקרטיה על בוריה, ולהסתכל לאנשים בגובה העיניים, ולתת להם את התחושה שהם שווה ערך, ומגיע להם. ממש ראיתי אנשים שקמים מהרגליים. זה באמת היה מרגש מאוד. עמותות כמו ידיד, או עמותת סינגור קהילתי, שגם היא נסגרה בשל משבר כלכלי לפני כמה שנים, וגם רבנים למען זכויות אדם, תיבדל לחיים ארוכים, לא פעלו רק למיצוי זכויות האזרחים, אלא גם למען שינוי מדיניות ממשלתית וחקיקה. לעמותות יש מקום מאוד חשוב בחברה הישראלית, ולרוח ההתנדבות החברתית ראויה להערכה. אבל היא בוודאי לא יכולה להחליף את האחריות של המדינה. יש לנו מרכז של מיצוי זכויות. אם המדינה תתחיל למצות עבור האזרחים את כל זכויותיהם, אנחנו יותר מנשמח לוותר על התחום הזה, ולהתייחד רק לתחום של שינוי מדיניות ולתחומים אחרים שקשורים בעשייה בין אדם לחברו. זאת הכניסה, העלייה, זאת הדלת. פה נכתוב את שמי. אוקיי, מה תכתוב? דור קציר. יפה. ואנחנו יכולים להיכנס עכשיו? כרגע לא, כי אין לי מפתח. למה אתה מחכה? חסר להם אישור של חברת חשמל. עשיתי כל מה שאני צריך לעשות, כמו כל מה שביקשו ממני, וביום שבאתי לקחת את המפתח, בסוף מה מתברר? שאין מפתח, אני לא יכול לקבל את המפתח, אין להם אישור, כי הם צריכים לקבל אישור מחברת חשמל. הדירה לא מוכנה לאכלוס. בקיצור, חלמאות. עכשיו כל זה אחרי החגים. הוועדה תתכנס בסוף אוקטובר, ולדעתי זה יקרה בנובמבר. חלמאות. איך אתה מצליח עוד לצחוק? אני צוחק, אני כבר כאילו... אין לי מה לעשות, מה אני אעשה? כשאתה מסתכל מתי כל העמותות האלה צמחו, הם מאוד צמחו ב-30 השנים האחרונות. למה? כי מאז 85 מדינת ישראל לאט לאט
קוברת את מדינת הרווחה שהיא הייתה, והופכת להיות מדינה יותר ויותר ניאו-ליברלית, שאומרת שהאזרחים ישיגו את מה שמגיע להם. ואז אנשים טובים מקימים עמותות לחלק להם ארגזי מזון, לעזור להם במימוש זכויות. קרוב ל-30% מאזרחי מדינת ישראל אין להם מספיק כסף כדי לקנות מזון מספק עבור משפחותיהם. ש-30% צריכים עזרה במימוש זכויות, ידיד, סינגור קהילתי ושאר עמותות לא יכולות לעמוד בכמות הזאת. אני בלעדי ידיד אין לי תקווה. אין גם לאנשים כמוני תקווה, יש עוד הרבה כמוני. זה שובר את ליבי. מה? שהם נסגרים, בדיוק גם שהצלחנו והם נסגרים.